ואנחנו עכשיו עוברים לדוקטור תמר אלרם, מנהלת בית החולים הדסה הר הצופים, שתספר לנו איך מנהלים בית חולים ברוח היהדות, גם בשגרה וגם בחירום. שלום תמר. שלום רב. בסמוך לתקופה שקיבלתי את המינוי כאן כמנהלת בית החולים, התגלגל לידי במקרה ספר, באנגלית, ששמו Everyday Holiness. זה ספר שנכתב על ידי הרב אלן מוריניס מארצות הברית, הוא שייך שם למכון שנקרא The Mussar Institute, דהיינו מכון המוסר. עכשיו, מלבד חשיפה לעולם המוסר בצורה כזאת או אחרת בשנותיי בתיכון, שם למדתי את ספרי המוסר הקלאסיים כגון הרמח"ל וכולי, ויש לציין שבתיכון אולי פחות התעניינתי לעומק בדברים האלה, אז לא הייתה לי חשיפה משמעותית כלל לעולם הזה. וגיליתי, להפתעתי הרבה מאוד, שיש תכנים מלאים בעולם הזה, שהם יכולים למעשה להוות עבורי, ואולי גם עבור הרבה אנשים אחרים, בעצם stepping stones, סוג של אבני מדרך, שיכולים להקל עלינו, לאפשר לנו לנהל את חיינו בצורה שאנחנו רוצים. בכלל, אני מאמינה בכך שבן אדם צריך לבחור עבור עצמו מהם הכלים, או מה ארגז הכלים שהוא בונה עבורו בחיים, כדי לקבל החלטות. עכשיו, מה זה ניהול? בעיניי, אם הייתי צריכה לתמצת את המהות של מה זה ניהול, זה קודם כל קבלת החלטות. בין אם זה החלטות על מי האנשים שאני רוצה לעבוד איתם, החלטות על בניית תהליכי עבודה, החלטות על פרויקטים שאני רוצה להוביל, החלטות על איך לנהל כל בן אדם בצורה שונה, ווודאי בעולם של ניהול רפואי, אין ספור החלטות בידי יום. והדרך היחידה שלנו להיות מסוגלים לקבל החלטות מושכלות בכל תחום, ובוודאי בעולם הניהול, הוא אם יש לנו איזושהי רשימה של ערכים או stepping stones שמהווים ארגז הכלים שלנו. אבל אני לא יכולה לקחת רק את החלק הזה של קבלת ההחלטות, בלי להתייחס לעולם הזה של מה היהדות שלי, הרי בסופו של דבר הזה אנחנו מדברים, ומה הקשר בין שני הדברים. אז כשחשבתי על מה אני רוצה לדבר, ניסיתי אולי לראשונה בחיים לנסח עצמי בכתב מהי היהדות עבורי, והיא דבר מאוד חי. קודם כל, אני מגדירה את עצמי, כשאני נאלצת להגדיר את עצמי, דבר שאני פחות אוהבת, בתור דתייה בוחרת, מושג שאני מוכנה לקחת עליו קרדיט, כי יכול להיות שאני הראשונה שמצאתי אותו לפני אי אלו שנים, ואני יודעת שיש כאלה שמשתמשים בו אחריי, שבעצם מעיד קודם כל לאמונה שלי והרצון שלי להיות בן אדם דתי שמאמין באיזשהו עולם של גבולות וערכים, ושתיים, היכולת שלי לבחור בתוך זה, או אמונה מלאה בזכות של האדם לבחור את דרכו. זה הדבר הראשון שרשמתי לעצמי. הדבר השני שאני דוגלת בו מאוד ומחנכת לאורו גם את ילדיי, הוא ששוב, זה לתפיסתי לחלוטין, כל מצוות בין אדם למקום נועדו בעיניי אך ורק כדי לאפשר לנו להיות טובים יותר בקיום המצוות שבין אדם לחברו. כל אחד יכול לקחת את זה לאן שהוא רוצה בעניין האמוני או בעניין היישומי, אבל זו תפיסה שמושרשת מאוד חזק בחיים שלי, שהיא גם מובילה לכך שהמטרה שלנו להיות טוב בעולם היא לעשות טוב עבור אחרים. לעסוק בחמלה, לעסוק בנדיבות, לעסוק בעשייה עבור האחר, וכל הזמן להוסיף טוב בעולם. אז דיברנו קצת על מה הוא ניהול עבורי, קבלת החלטות, ומה היהדות, ואיך הדברים האלה מתחברים. אז העולם של ניהול רפואי הוא עולם תמיד בשגרה ובחירום של קבלת החלטות מאוד מאוד מורכבות. ניהול רפואי, קבלת ההחלטות בעולם של ניהול רפואי, חייב לקחת בחשבון לא רק את השיקולים הרפואיים המקצועיים, אלא את השיקולים האתיים, המוסריים למיניהם, שיקולים כלכליים, שיקולים מערכתיים למיניהם, ולכן העולם הזה הוא תמיד מאוד מורכב. כשאני מעבירה הרצאה לרופאים צעירים או לסטאג'רים, אני תמיד מביאה להם דוגמאות של מקרים שהם לא חשבו עליהם בכלל, שעלולים להגיע לפתחם והם יצטרכו לקבל בהם החלטות. ואני אביא גם לכם כמה דוגמאות כאלה, איך העולם הזה מורכב, איך קבלת ההחלטות הזאת היא מורכבת, וגם איפה אותם ערכים שאני מאמינה בהם כבן אדם, כאישה יהודיה, בעצם באים לידי ביטוי בתוך קבלת ההחלטות. אז ברשותכם, בקצרה, אני אביא לכם שתי דוגמאות בעולם של שגרה, ושתי דוגמאות בעולם של חירום, לצורך העניין קורונה, אבל זה יכול להיות גם בכל תקופה אחרת. אז הדוגמה הקלאסית שאני מביאה אותו מעולם המילדות, אני קודם כל רופאת נשים, אבל גם זה עולם שהוא מלא תמיד בקבלת החלטות מאוד מורכבת וכל מה שקשור לחיים חדשים. אז ההחלטה הראשונה שאם אנחנו רוצים לקבל היא מה אנחנו עושים עם יולדת שנמצאת במצב שהצוות חושב שהיא צריכה לעבור ניתוח קיסרי דחוף כדי להציל את העובר שלה, והיא מסרבת. אני לא אלאה אתכם עכשיו, לא שזה מלא, אבל אני קצרה היריעה מלפרט בפניכם את כל השיקולים, אבל אני, יכול להיות שכל אחד מכם ששומע אותי, חושב שהתשובה היא נורא ברורה, לכאן ולכאן, שתדעו שהיא לא ברורה.
ואפילו בהנהלת בית החולים שלנו, בהנהלת הדסה, שני הקמפוסים של הדסה, ובהנהלת שתי מחלקות היולדות של הדסה הרצובים והדסה עין כרם, אין קונצנזוס בעניין, ויתרה מזה, אנחנו מדי פעם מקבלים דיון כדי לעורר שוב את העניין. האם מותר מתח אישה בניגוד רצונה כדי להציל את חיי העובר שלה? עכשיו, תמיד ייכנסו לכאן שיקולים האתיים והערכיים שכל אחד מביא מהעולם שלו, בוודאי השיקולים שאני מביאה הם אותם שיקולים של מוסר ויהדות שאני מביאה איתי מהבית ומהחיים שלי. אז זה דוגמה אחת. דוגמה שנייה מתוך עולם של שגרה, משהו שקורה הרבה יותר מאשר הדוגמה הראשונה, זה מה קורה עם תיירים שמגיעים לארץ, ויש הרבה כאלה, הרבה צליינים שמגיעים להולילנד, ולא עושים ביטוח רפואי. או שהם לא עושים ביטוח רפואי כי אין להם כסף לעשות ביטוח רפואי, או שהם לא עושים ביטוח רפואי כי הם מאמינים שיהיה בסדר, או שהם לא עושים ביטוח רפואי כי הם חושבים שאלוהים או ישו ישמור עליהם בארץ הקודש, אבל לצערנו הרבה מהאנשים האלה, כמו כל אחד אחר, עוברים איזושהי טראומה רפואית כזאת או אחרת, וזקוקים לטיפול רפואי. עכשיו, זה יכול להיות החל ממישהו שמחליק בים המלח ושובר את הקרסול, אבל זה גם יכול לעבור להיות כלה באירוע לבבי וצורך בטיפול דחוף. עכשיו, מי סופג את העלות? השורה התחתונה בסופו של דבר שבית החולים יספוג את העלות כי אנחנו כאן כדי להציל חיים. אבל גם כאן יכול להיות שלכם התשובה נשמעת עליונית וברורה ופשוטה, אבל אם הייתם חיים בארצות הברית התשובה לא הייתה פשוטה. לא כל אחד שם בכלל זכאי לטיפול רפואי בין אם הוא אזרח אמריקאי בין אם לא. ואלה התלבטויות והחלטות שעולות מדי יום בחיים המורכבים של קבלת החלטות רפואיות ברמה הניהולית היהודית. תודה רבה, זה היה מרתק, דוקטור תמר אלרם, מנהל בית החולים הדסה הר הצופים. תודה רבה וחג שמח.